בואו תראו חבר'ה, הנה ניר קרוב אל מותו. זה נראה לי... רגע, נעשתי אותו? הנה, אתם רואים? זה נסים שם. עכשיו אתה צריך לצעוק, תעצרו אותי, אני קופץ! יש פה איזה... יש פה איזה גובה של כמה מטר. לא, זה בעיקר הסלע שלמטה. שמעתי 50? לא, 5, 15. הוא ייפול 15 מטר ומקסימום ניקח אותו לבית חולים. עכשיו חברה שלו לא עוצרת אותו מלמות, לא אכפת לה. לא עוצרת אותו מלמות. מה אתה אומר? ולא אכפת לה, מה שמעניין אותה זה לצלם אותי. אז תהני לך עם התצלומים ותתנחמי לך עם התנחומים. צנוע. צנוע מאוד. מה אתם אומרים על הטיול עד כה? פיקס אחי. פיקס. סידר אותנו יופי. איפה הנסטי? שמעתי. אתמול דיברתי עם הנסטי כאן. הנה הנסטי פה. אין כוסות כאילו? חורני? מאחורנים. סבבה. בכיף, את יכולה גם לשטוף את הראש איתו? מה, אתה עדיין מצלם כאילו? בטח שאני מצלם. זה הפוזה הכי יפה. פרסומת לנסטי, נו. תעשה... מה עושה? נסטי? לא, תעשה אבל... איפה הערבי? איפה הערבי הלך? ממש לא קובץ. אתם שמעתם על האגם הנפטר? אז אנחנו פה ברמת הגולן. המפל הנעלם. אין לי מושג איפה, באמצע העולם. מטיילים. הנה, אחד מהם יוצא בין השיחים, אחי, יש לו גופייה. הנה נחש יוצא מהשיחים, תראו. הופה. נחש עם שערות. אפרופו, איך זה זן חדש. שיער בלונדיני. זה נחש פוני. קיצור, מה שהולך עכשיו. כל הכביש הזה נתנו, זה כביש חוצה רמת הגולן. בעיקרון היינו צריכים לפנות... אני מכיר את כל הכבישים, אבל בסדר, עבדתי בכלל זאת. בסדר, יש בדרך יפה הזו, מה אתה צריך? לא, השאלה היא לאן נוסעים. כיוון זה לחרמון. אוקיי. לא, לא, הכיוון זה לאכול נראה לי. כן. בסדר, לאכול בחרמון, לא. מה נאכל, שלג? אין שם לא, שלג. במס הזה, אני אומר לך, במס הזה בשבוע. מה שדה? שווארמה טובה? יאללה. זורם. שלא נרדם אחר כך בדרך, אה? זה טוב. אני חושב שלא נרדם. אני חושב הידיים יכולות להירדם, אנחנו... בסוף האופנוע לא יישא מרוב המשקל. אתמול נסעתי מהקריאה שלו, רגע, אתה בלי מגן ברכיים? לא יודע איך נתת לו כאילו לתת. חוסר אחריות. אני בקושי לקחתי את המעיל. כבר יש לך את הציוד כאילו, אז למה לא השתמש? אין לי ברכיים. אין לך מגן ברכיים? הנה, גם לה אין ברכיים, ברכיים של הכי הקטן של האוטו. רק, בכמה אתה שאתה בצבא? בכמה אתה? אז מה, אתה בצבע? כמה זמן חתמת? חתום להם בעוד 3 שנים ועוד 2 אני מצבים. מה אתה רוצה? בדיוק שואלים אותי, אבל